לפי דעתי השיר הזה הוא תמצית ההוויה שהייתה בתקופה ההיא. העניין הוא כזה, שבאו הכלניות הבריטיות מהדיוויזיה השישית של הצנחנים הבריטים, הם לחמו, אנחנו שנאנו אותם, אבל הם לחמו נגד הנאצים, ורבים מהם נהרגו. אבל פה הם היו נגדנו, והביאו איתם כלבים, שאומנו להריח מוקשים גרמניים, ואותם הביאו את הכלבים האלה לזהות סליקים של ההגנה. זאת סיטואציה שמזמינה סטיריקן גאון כמו אלתרמן. והוא כותב כך, 46. אמש עורר הקצין טון פוט, אותנו ואת נציגי העיתונות, ואחרי זה עת ללכת לגלות מתכת. השיירת עברה בתקיעות ותרועות, בעלי צווארינו קשרו רצועות, ונלכה הלוך ונסוע בנסה, אנחנו, כלומר הכלבים, בכל באי כוח הפרסה. אנחנו בעיתונאים בעקבותינו. בבואנוס אירס, התחלתי מיד להלך ולהריח בחוטם מורד. חוטם מורד תרתי משמע, גם מדיכאון, וגם כפי שכלב מרחרח כבר. ואחרי כתמיד הסרג'נט סמית, כחוברת שעה, נתקפנו זהה. ומושך סרג'נט סמית צווארי ברצועה, היש תוצאה, לא עוד אין תוצאה. עבר בוקר, ביום, כבר הגיע הערב, בעיני סרג'נט סמית בעורפי כמו חרב, ואני נע ונד, ומתחיל בראשית, ולבי הנואש יבבך הראשית, על אליי מאה היה לי הסרג'נט סמית. ואז הסמל הבריטי פוגע פגיעה נוראה בכבודו העצמי של הכלב, ואומר לו, כן, שכחת המלכת, אם יטעו את הפחם בחבועי המתכת, זה כבר לא בכושר. ואז עונה הכלב כותב ביומן, אז רעד עבר בי, סמר שיער, ועל שתיים קפצתי כואב ונסער, ועשה משלי ואומר. סרג'נט סמית, התזכור לכתך אחריי בדרכי מלחמה מקלה עד הריים. התזכור איך זחלתי, חרוך דינמית, נאמן ואמיץ עד הסוף, סרג'נט סמית. אז בימי המלחמה נגד הנאצים. באותם הימים לא מעלתי ממלכת, שם הרחתי מתכת, מתכת, מתכת. אך היום זאת אגיד, אם אפילו תמיד, אם אפילו תערוג אותי. עולה ריח אחר באפי סרג'נט סמית, כי מריח אני קיסרות במורד. ומריח אני עם אנגלי שבגד. ומריח אני דיפלומטים דקים, קונים ומוכרים בכל השווקים את דגלי הקרבות שראינו בדם עם החוב למתים שנפלו באדם. ומריח אני ממשלה קטנונית, את צוחקת גם לי, גם לך, סרג'נט סמית. האימפריה גולשת משלב אל שלב. לא לשב בביתה מיילל כמו הכלב. ואז הוא גומר ואומר, כך צבחתי בהילל מול רקיע וליל. וחיוור כמוסית, בהביץ סרג'נט סמית, הוא שלף אקדחו וירה והכתיא, אוזן זר לא שמעה, לא אותו, לא אותי. חכך העיריון, ונסענו משמה, והלילה אני הילל ברוחמה, כי לאחר זאת ים, דורות ורוחמה היו היעדים של חיפושי הנשק.